היום בחרנו דווקא בנר השביעי לעשות הדלקות מיוחדות, והחלטנו להדליק נר חנוכה, נר שביעי. במיוחד הגענו לאיש היקר הזה, בן 98, מייקל בן יוסף, ובאנו להדליק לו נר ביחד איתו עם המשפחה. מייקל! מאלוקים קל. זה המספר שלו. מה המספר, מייקל? 17,350. נכון. ככה סימנו אותו. בחרתי בנר השביעי של חנוכה, שהוא חג האור, חג הניסים והנפלאות, שיהיה לנו רק טוב. ואני בחרתי עם הבנות שלי ועם המשפחה שלי לבוא ולהדליק איתך את הנר חנוכה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. מייקל, תודה רבה שבזכות הנרות האלה, הדולקים, שחיילי צה"ל יחזרו בשלום, שיגמר הכל במהרה, שיהיה שלום, שלום עולמי. שלום עולמי. ואנחנו רוצים שיהיה אור גדול, ונאחל רק טוב. אנחנו נמשיך לבקר אותך. עשיתם לי לא את היום, עשיתם לי את החיים. נכון, הוא צריך אצלם מהמלחמה. ומה הוא? איך אנחנו אומרים מה הוא? גיבור.